לילדים בכל מקום יש חלומות ושאיפות, וחינוך והשכלה הם האמצעים העיקריים להגשים אותם. אולם לצערנו היום, רוב הילדים צריכים להשלים את החינוך הציבורי עם שיעורים פרטיים יקרים. תופעה זו לא רק שמטילה עומס כלכלי כבד על ההורים, היא גם מגדילה את הפער החברתי. היום כולנו ביחד יכולים לשנות את זה, עם לרגו. לרגו הינו מיזם חברתי ללא מטרת רווח המוקדש ללמידה עצמית. המיזם יספק בחינם שיעורים מקוונים איכותיים ואינטראקטיביים עם אנימציה לילדים. הדבר יתאפשר דרך פלטפורמת מחשוב ענן וקוד פתוח של לרגו, שתאפשר לקהילה ליצור בקלות ולשתף בתכנים. הילדים ישתמשו בתכנים אלו על מנת ללמוד בעצמם כל נושא מתוכנית הלימודים, באופן מענה ובקצב שלהם. אני נאוה לוי, אני מומחית למחשוב ענן ולטכנולוגיות אחרות, אבל אני גם מורה פרטית בהתנדבות לילדים מרקע סוציו-אקונומי מוחלש. ואני מאמינה שהזמן נכון לטכנולוגיה באמת לעזור לממש את החזון של דמוקרטיזציה של החינוך. לרגו יסייע בכך על ידי הצעת פתרון המשלב את המיטב משתי גישות ללימוד מקוון. השימושיות הגבוהה של לומדות מבוססות פלאש, עם הפתיחות, יכולת הגדילה והנגישות של משאבים לימודיים פתוחים. לרגו ישלב אותם לפתרון אחד חזק ומתוזמר שיאפשר למצוא את השיעור הנכון עם האיכות המתאימה באופן פשוט כמו חיפוש בגוגל. עם לרגו, כל אחד יכול ליצור בקלות שיעור אינטראקטיבי עם אנימציה. דמות מצוירת, חמודה, תלווה את התלמיד לאורך השיעור צעד אחרי צעד. יצירת שיעור או הוספת שאלה יכול להיות דבר פשוט כמו כתיבת אימייל. בין אם יש לך שעה או רק 5 דקות, עדיין תוכל לתרום ללרגו. זה הופך את הפתרון של לרגו לפתרון שניתן להרחבה וגדילה במהירות. נבטיח איכות דרך תזמור עם תקנות ועם אורחים שיתקנו, יתייגו ויאשרו תוכן, וכן דרך דירוג משתמשים. ניתן למצוא שיעורים בקלות על ידי חיפוש, כניסה לאתר של לרגו או שימוש בקישור ממורה או חבר. דוח סטטוס יהיה זמין לתלמידים, להורים, למורים אחרי כל שיעור. פרסים יוענקו הן לתלמידים והן ליוצרי תוכן. אנחנו רוצים שלרגו יוכל להשפיע על כל ילד בכל מקום, ולכן נדאג לעמוד במספר עקרונות. הראשון, שהשיעורים הם בחינם, ללא פרסמות ופתוחים לציבור, כך שכל אחד יכול לערוך, לערבב ולשתף בשיעורים. שנית, נדאג שלרגו תהיה פלטפורמה רב-לשונית, כך ששיעורים יוכלו להיווצר בכל שפה נתמכת או להיות מתורגמים ומותאמים לקונטקסט התרבותי הרלוונטי. לבסוף, לרגו יתמוך בסגנונות למידה שונים, כדי לאפשר לימוד פרסונלי ואדפטיבי, מה שיהפוך את הלימוד להיות אפקטיבי ומענה. נשמע נהדר, נכון? וזה לא רק אני שעובדת על זה. תורמים ללרגו קבוצה מגוונת של מומחים מוכשרים, אשר תורמים מזמנם במשרה חלקית או כחלק מהוועדה המייעצת. כולם, כמוני, עושים זאת בהתנדבות. עבדנו מאוד קשה כדי להגיע עד הלום, ואנחנו צריכים את עזרתכם לעזור לממן את הפיתוח של הפלטפורמה, כדי שנוכל להעלות עליה את התכנים הראשונים שכבר הכנו ולפתוח אותה לעולם. לרגו לא נועד רק כדי ליצור שיעורים מקוונים איכותיים, והוא לא נועד רק כדי להוות תחליף לשיעורים פרטיים יקרים. לרגו נועד לתת לקהילה כלים כדי לקחת את החינוך לרמה הבאה, ותוך כדי כך לעזור לצמצם את הפער החברתי. לרגו נועד לעזור לילדים שלנו להגשים את חלומותיהם, ואנחנו צריכים את עזרתכם כדי שזה יקרה.